הגענו עד פרופסורים גדולים בארץ, ופתאום הודיעו לנו שיש לנו ילדה עם מחלה מטאבולית נדירה, שהיא יחידה מסוגה בארץ. בבום אחד, פתאום מודיעים לך שיש לך ילדה חולה, ושולחים את הבדיקות, ולאחרי שקיבלנו את התשובות של הביופסיה, אחרי חצי שנה, אומר לך דבר שהוא בלתי ניתן להבנה, שלילדה יש אורך חיים בגלל המחלה שלה עד גיל 2. ואתה עכשיו כבר הגעת לגיל 1.5 שנה, וגיל 2 זה אוטוטו, מה עושים? ולא קיבלנו את הצטה של הפרופסורית שאמרה, תשאירו את הילדה בבית החולים, אל תקשרו אליה, הכל יהיה בסדר, תמשיכו את החיים, יש לכם ילדה בוגרת בריאה, לכו תחיו, אתם זוג צעיר. לשמחתי, חלקנו אחרת. ואז יצא הגורל שהכרנו עוד כמה אנשים שהמצב הוא דומה. ואמרנו, בוא נעשה משהו שיהיה לה 2, 3, 5, כמה שהיא תחיה איכות חיים טובה. הקמנו את הארגון שנקרא ניצני ראשון. ניצני ראשון זה מקום מקומי בלבד לראשון לציון, ייחודי בארץ, שנותן מענה לילדים שיתוק מוחין ודומה להם, ניוון שרירים, והמחלה שיש לספיר ביתי, שזה מחלה מטאבולית. פתאום אתה מגלה שאתה לא לבד, שיש עוד הורים שמחפשים מענה, והכי חשוב זה המענה החברתי. ילד נכה לא יכול למצוא לעצמו חברה אם החברה לא תגיע אליו. היום אני מחזיק פה ילדים שנמצאים פה 15 שנה במועדונית, יום יום שהם מגיעים לכאן. אנחנו משלבים אותם בבתי ספר רגילים. יש לי 2 שעושים בגרות מלאה כאן, עם תמיכה כמובן של אנשים מדהימים וצוות נהדר שבא לעשות את זה. אנחנו לא מפספסים אף ילד. אתה לא מאמין שהילדה שלי שהיא בת 20 זוכרת מי שעזר לה בגיל 3 בבית החולים. את השמות שאנחנו מן הטבע שוכחים. ואז אתה אומר, תראה, כמה זה חקוק להם במוח. פונים אליי מכל מקום בארץ. איך עשית את זה? בוא תעשה באשדוד, בוא תעשה בבת ים. זה לא עסק כלכלי. הילדה שלי היא לא עסק כלכלי. היא צריכה המון השקעה, היא צריכה המון עזרה, ואם הייתי עושה בזה עסק כלכלי, הייתי פושט את הרגל. אבל יש פה אין סוף הנאה. היא חיה 20 שנה. יש לי 18 שנה ספר מתנה שזכיתי מכל מיני סיבות. אינני אדם דתי, אבל מישהו ניהל לי את החיים. יש לך 18 שנה של ילדה שהיא מדהימה. ילדה שלא הייתה אמורה להזיז כלום בידיים שלה, לא אמורה לדעת לעשות שום דבר, לא, בטח לא לדבר, לא להפעיל מחשבים. את כל זה היא עושה. אנחנו לא נזקקים. הם לא מסכנים. הילדים בטח לא מסכנים. הם כל כך מקבלים את עצמם כמו שהם, אז שנכנסים לפה אנשים חדשים ואומרים, מולה, הם רק מחייכים. זה מה שאני רוצה, שנחייך.